עכשיו שהוא קרא את הרשימה, הוא אמר הרשימה הזאת הצילה אותי, אני לא צוחק, אלדר, הצלת לי את הטסט. שוב, אני לא עושה את הסרטון הזה סתם, זה הסרטון, תעשו את זה, תעשו את עצמכם טובה. עברתי טסט ראשון ואני רוצה להסביר לכם איך לעבור טסט ראשון ממש כמוני. מה עשיתי לפני השיעורים, מה עשיתי בזמן השיעורים, מה עשיתי בזמן הטסט עצמו, בשביל באמת לעבור אותו בפרסט טריי, ניסיון ראשון שלי. וכנראה עוד טיפה דברים שאני פשוט אדבר עליהם, כי אני בן אדם שאוהב לדבר, בשביל זה הפודקאסטים האלה. ומי שלא מכיר אותי, אני אלדר. בדרך כלל הסרטונים שאני מעלה על מלא נושאים אחרים, מציע לכם לעקוב אם אתם רוצים כאילו לשאר מעודכנים ועל הכל. אז דבר ראשון, מה עשיתי בשביל התיאוריה? תיאוריה בשבילי לפחות, אני לא עברתי תיאוריה בפעם הראשונה. אני עברתי תיאוריה שלישית. פעם ראשונה, זה היה בבית ספר, נכשלתי, לא למדתי זה כמו שצריך. פעם השנייה, היה אחרי הבית ספר, אני הלכתי, למדתי לבד. למדתי לזה 3 חודשים. אני לא צוחק. יש אנשים שלומדים לזה שבוע לפני מצליחים, אני לא מהאנשים האלה. למדתי 3 חודשים לפני, ועדיין לא הצלחתי לעבור. עכשיו, בפעם השלישית, אני הבנתי מה היה הטעות שלי. בפעם השלישית באמת הצלחתי להבין איך ללמוד נכון. כל פעם פשוט הייתי בשאלה, בתיאוריה, אני פשוט צילמתי אותה, עשיתי צילום מסך, ושמרתי אותה לאחר כך. ככה עשיתי במשך איזה 30-40 פעמים, באמת היה לי כל כך הרבה צילומי מסך בטלפון, זה נצבר בסוף לאיזה 100. והתחלתי לעבור עליהם. כל הגלריה שלי פשוט עשיתי תיקייה מיוחדת, אתם יודעים אפשר לעשות את זה באייפון, אנדרואיד כנראה גם, אני לא יודע, יש לי אייפון. אפשר לעשות תיקייה מיוחדת, שמתי את כל התמונות של התיאוריה שמה, והתחלתי פשוט לעבור עליהם אחד אחד ולדקלם אותם. בעיקר לפני שאתם ניגשים לתיאוריה עצמה, תעברו על הכל, כי זה באמת הציל את החיים שם. יש עוד משהו שממש עזר לי לתיאוריה, זה להתחיל שיעורי נהיגה לפני שעושים את התיאוריה. לי זה עזר כי הפעם השנייה שעשיתי את התיאוריה, אני עדיין לא התחלתי לנהוג, עשיתי תיאוריה בלי להתחיל לנהוג עדיין, והפעם השלישית שעשיתי, אני כן התחלתי לנהוג, ואחרי 10 שיעורים ניגשתי לתיאוריה. לפחות לי זה מסביר יותר טוב את החוקי תנועה, וזה עוזר. אם אתם רוצים תעשו את זה גם, אני ממליץ בחום. בנוגע ללבחור את המורה שלכם לשיעורי נהיגה. עכשיו בואו נעבור לחלק הקריטי ביותר, שנראה לי יש בלמידה של השיעורי נהיגה. זה לבחור את המורה הנכון. כי יש מורים שאתה משלם להם קצת כסף ואתה בסוף תעבור שיעור 40 וטסט שלישי, ויש את המורים שמשלם להם יחסית הרבה, 190 נגיד, ואתה תעבור טסט ראשון. זה מאוד תלוי במורה. גם יש כאלה שמשלמים קצת למורים יחסית זולים ועדיין עוברים טסט ראשון. זה גם תלוי בבן אדם ובטיפים שאני אתן בהמשך. המורה שאני שילמתי עליו הוא בדרך כלל לוקח 190 לשיעור, בערך 190-200, יחסית יקר למורים לנהיגה. אני יודע שיש מורים שלוקחים 170, אפילו 150, במקרה הכי מינימום שאפשר זה 150 לדעתי. המורה שלי לוקח 190, אבל בגלל שאנחנו יחסית משפחה, הוא דוד שלי, דוד לא בקרבת דם, אבל הוא עדיין דוד שלי, הוא עשה לי הנחה ל-170. שזה לא כזה זול, אז זה גם לא כזה יקר. זה בין לבין 170 זה מחיר מצוין. אבל אני מציע לכם ללכת על המחיר היחסית גבוה, כי באמת זה שהמחיר גבוה זה מראה על האיכות של המורה עצמו. ואת האמת היה לי כיף ברמות בשיעורים עם דוד שלי, אחד המצחיקים. לא הכרתי אותו לפני זה כל כך, כי הוא לא מקרבת דם שלי. על השיעורי נהיגה זה באמת, זה מה שאני אוהב בשיעורי נהיגה. לא משנה גם אם זה דוד או מורה בכללי, אתה מתחבר עם הבן אדם כל כך, כאילו תחשבו אתם 45 דקות בשיעור נהיגה עם בן אדם שאתם לא כל כך מכירים, ברור שיתפתח נושא שיחה, תדברו על לימודים, תדברו על החיים, תדברו על בנות. זה פשוט יעשה מצב כל כך מצחיק, שאתה פשוט מכיר את הבן אדם עצמו, ושאתה מתבאס כל כך שזה נגמר כאילו אחרי שאתה עובר את הטסט. אז באמת תהנו בתהליך הזה, תדברו עם המורה, תצחקו איתו, תכירו אותו, תשאלו אותו אפילו שאלות שיש לכם, נגיד על הלימודים או על החיים, הוא יענה לכם. מורים לנהיגה, הם יודעים איך לדבר, הם יודעים איך לפתח שיחות, וזה אחד הכיפים, תנצלו את זה. אני ניצלתי את זה יחסית לא מספיק, כי בשיעורים הראשונים אני יחסית התביישתי, כי אני אדם ביישן יחסית ולא כזה הכרתי אותו, אז הייתי יחסית שקט, וזה בשיעור 15-17 אני התחלתי יותר כאילו להיות פתוח איתו, והיה הרבה יותר כיף. תעברו מורה בזמן. אם אתם בחרתם כבר מורה ואתם בשיעור 5-6 איתו ואתם רואים שהוא גרוע, אוקיי? יש באמת מורים שאני מצטער להגיד שהם גרועים, כמו בבית ספר. יש מורים שלא יודעים ללמד, ככה זה מורים לנהיגה. יש מורים לנהיגה שבאמת לא יודעים מה הם עושים. יש לי ידידה אחת שעשתה 30 שיעורים עם מורה לנהיגה אחד, שב5 שיעורים הראשונים שפשוט לא נתן לה לגעת כאילו בבלמים ובברקס. זה לא נורמלי. שימו לב, תשאלו חברים, תבינו איך זה מתנהל שיעורי נהיגה בפעמים הראשונות, כדי שתבינו אם המורה שלכם טוב או לא. אם הוא לא טוב, תעברו ישר כמה שיותר מהר. זה חשוב מאוד. שלא תבזבזו סתם את הכסף שלכם. שעד עכשיו אני מדבר על השיעורי נהיגה, ולא אמרתי אפילו על מה עברתי, ידני או אוטומטי. אני עברתי על אוטומט. זה הרבה יותר קל, הרבה יותר שימושי, נוח לשימוש, באמת. אני לא רואה סיבה לעשות על ידני, אלא אם כן אתה רוצה להיות נהג מונית בחול או משהו, או נהג אוטובוס.
גם האוטובוס זה לא משנה, אתה חייב לעשות ראשון מיוחד בשביל זה אם אני זוכר. אין סיבה לעשות ידני לדעתי, סתם מיותר. אם אתם באמת רוצים לעבור ראשון ולא לבזבז הרבה כסף, אוטומט זה כזה זול, זה הרבה יותר זול. את האמת לא. ידני נראה לי הרבה יותר זול מאוטומט. על אוטומט זה הרבה יותר שווה, אתם פשוט תעברו אוטומט ראשון, ידני סביר להניח שתעברו שלישי או שני, זה הסטטיסטיקות אומרות לא אני. רוב מי שעושה ידני לא עובר ראשון, כי אוטומט זה הרבה יותר קל, הרבה יותר נוח. אוקיי, ועכשיו החלק הכי קריטי שבשבילי כאילו זה שינה לי נראה לי את החיים, ורק בגלל זה כאילו עברתי את הראשון, כמו שכולם רוצים, וכולם מחכים לזה, משתוקקים לזה שהם עושים את השיעורי נהיגה, ורוצים לעבור טסט ראשון ולהשוויץ לכל החברים שלהם. קבלו את זה, אני עברתי ראשון. אני בן אדם שלא משוויץ, אז לא השוויצתי לחברים שלי, אבל כן, לעבור טסט ראשון זה מאוד משמח, כי אתה לא חייב להתעקע על זה ולמרוח את זה לעוד ועוד שיעורים, למרות שאתה יודע איך לנהוג. תחסו לשיעורים האלה כמו שיעור. כל פעם שהוא מלמד אתכם משהו חדש, בכביש, בחוקי תנועה, בכיכר, יד רודפת יד, או כל מיני הדברים האלה, תרשמו אותם בפנקס. אני עשיתי פנקס מיוחד בטלפון שלי, בפנקס רשימות של אייפון. רשמתי כל דבר, לפחות כתוב שם איזה 20 דברים שעזרו לי מאוד. הכרתי אותם לפני הטסט. אם לא הייתי קורא את זה, אני באמת לא חושב שהייתי מצליח. גם אם אתה כותב דברים, הם מחכים לך יותר בראש. ככה שרשמתי, אחרי השיעור, שנגיד, נכשלתי בחוקי התנועה. לשיעור הבא, אני קורא את הרשימה, מבין מה אני צריך להשתפר בשביל השיעור הזה. אני שם לב לזה בכביש. ככה משתפרים. על ידי מחשבה, מה טעית בשיעורים הקודמים. אם לא תרשמו לכם במה טעיתם, איך תוכלו להשתפר. ככה זה בבית ספר, וככה זה גם בשיעורי נהיגה. תפעלו, זה לא כזה, אין הרבה הבדל בין שיעורי נהיגה לבית ספר, זה שיעורים, שני מתחילים שיעורים. מה אני עושה עם הידיים? תעשו לעצמכם טובה, תעשו לעצמכם רשימה, תרשמו את כל הדברים שהמורה מלמד אתכם, ואומר שטעיתם בשיעור האחרון, תלמדו אותם לשיעור הבא, ולפני הטסט פשוט תקראו את כל מה שעשיתם. יש לי חבר, אני לא אגיד את שמו, כי אני לא רוצה להביך אותו, כי אני רואה את הסרטון הזה. הוא עבר טסט רביעי. הוא עשה 3 טסטים והוא פשוט לא הצליח לעבור. אני לא יודע אם זה בזכות הרשימה שלי או לא, אבל שלחתי לו את הרשימה. כאילו סיפרתי לו על זה, הוא אמר, טוב, אני אנסה, כאילו אין לי כבר מה להפסיד, אתה מבין? אז שלחתי לו את הרשימה, הוא דקלם את זה, אמר, יו, תודה רבה, זו רשימה ממש טובה, ננסה. יום אחרי זה, הוא עושה טסט, עובר טסט רביעי. זה מטורף, אוקיי? ישר שהוא קרא את הרשימה, הוא אמר, הרשימה הזאת הצילה אותי, אני לא צוחק אלדר, הצלת לי את הטסט. שוב, אני לא עושה את הסרטון הזה סתם. זה הסרטון. תעשו את זה, תעשו לעצמכם טובה. אוקיי, אני חייב להגיד על עצמי שאני יחסית מרחתי את השיעורים שלי. ניגשתי בשיעור 36, ועשיתי 2 שיעורים, כאילו שיעור כפול, בשבוע. זה אומר שלקח לי כמעט חצי שנה לסיים את כל הדבר הזה של השיעורי נהיגה וטסט. ועברתי גם ראשון, כאילו תזכרו את זה, שעברתי ראשון ולקח לי חצי שנה. חשבתי ששמעתי רעש בבית, לא משנה. תיקחו את הזמן עם השיעורים, לא סתם משכתי את הזמן. אתם צריכים לתת זמן למוח שלכם לעכל את כל המידע שאתם לומדים. חבל סתם לבזבז את הכסף על לעשות 6 שיעורים בשבוע, לסיים את זה תוך 1-3 חודשים, ופשוט להיקשר בטסט הראשון, להיקשר בטסט השני. אתם צריכים לתת זמן למוח להתרגל לנהיגה. זה משהו חדש. אתם צריכים לקחת את הזמן עם זה. בגלל זה 2 שיעורים, 3 שיעורים בשבוע, סבבה, בסדר גמור. יותר מזה, לדעתי לפחות זה מיותר לגמרי, וסתם כאילו, רואים שאתם רוצים להריץ את זה, במקום באמת ללמוד מהשיעורים. אמנם זה ייקח יותר זמן, אבל גם תבזבזו פחות כסף, וכנראה גם תעברו יותר מהר. אני את האמת רציתי, בהתחלה, לעשות 5 שיעורים בשבוע, להספיק עם זה, לסיים עם זה כמה שיותר מהר, פשוט לשחרר מהדבר הזה, לקבל את הרישיון וזהו. ההורים שלי הצילו אותי ואמרו לי בעניין הזה הם מבינים יותר ממני, ועדיף באמת לעשות 2 שיעורים בשבוע. תמיד גם דוד שלי, המורה שלי, אמר לי לעשות 2 שיעורים בשבוע. למזלי, היה לי את הסביבה שהגידו לי את זה, ולכן אני מעביר את הידע שלי אליכם, שתדעו גם ותוכלו לעבור. בגלל זה תכף גם אני עושה את הסרטונים האלה, כדי שהידע שאני צובר גם יעבור אליכם. לפעמים גם הידע שלכם עובר אליי בתגובות, אם אתם יודעים איזה משהו ואני לא, אז אתם פשוט מתקנים אותי. ובאמת תספרו לי אם עזרתי לכם איכשהו לעבור את הטסט הראשון. אני מאוד אשמח, כאילו, לשמוע את זה. אני אקרא כל תגובה. הגענו לרגע שכולכם חיכיתם לו. לטסט עצמו. מה עשיתי ביום של הטסט עצמו? מה לבשתי? מה שתיתי? באיזה שעה קמתי? איזה שעה היה הטסט? מי היה הטסטר? כל עוד ועוד בפודקאסט הזה. אוקיי, רגע. בואו נתחיל מזה. הרבה אנשים עושים מלא אמונות טפלות לפני הטסטים. אני לא יודע, שותים, שמים קפה על המצח. באמת, יש אנשים שאני לא יודע מה הם עושים בשביל לעבור את הטסט הראשון שלהם. מה שאני עשיתי זה לבשתי לבן, כי לבן בכל מקרה זה בגד משמח, בגד שמעורר אנרגיה, ומביא וייב חיובי, אז פשוט לבשתי לבן. את האמת, משהו שכדאי לכם לא ללמוד ממני, יום לפני הטסט אני עשיתי לילה לבן,
אוקיי? עשיתי כזה מטומטם. הלכתי עם אחותי ובדודה שלי לירושלים, היה בדיוק את היום של הסליחות. מי שלא יודע, אני דתי, אפילו שכאילו, אני לא שם עליי עכשיו את הכיפה, כי זה סתם מפריע לי לסרטון. אני דתי, עשיתי לילה לבן, והיה לי שיעור נהיגה ב-6 בבוקר יום לפני הטסט, ועשיתי אותו על 0 שעות שינה. לא סיפרתי לדוד שלי עד עכשיו, כאילו, למרות שאני ניגע שלי, עד עכשיו לא סיפרתי לו. אני מת לראות את התגובה שלו, שהוא ישמע על זה, וגם שברתי טסט איכשהו, יום אחרי זה. עשיתי את השיעור, טעיתי בממש קצת דברים, כאילו, אל תפחדו אם אתם טועים שיעור לפני הטסט. זה קורה לכולם. שאלתי את בדודה שלי איך היה לשיעור לפני הטסט, כי אני טעיתי באיזה 2-3 דברים וזה לא טוב. שבדרך כלל אתם צריכים להיות מוכנים לפני הטסט. אתם אסור לכם לטעות בשום דבר. 45 דקות שלמות של שקט. אם גם לה היה בעיות עם זה שהיא עשתה את הנהיגה וזה והכל, היא אמרה כן, היא טעתה בכל כך הרבה דברים לפני הטסט והיא עדיין עברה גם ראשון. יש לנו קטע כזה במשפחה שכולם עוברים ראשון. אני חולק איתכם פה סודות משפחתיים, אסור לכם להעביר את הסרטון הזה לאף אחד. סתם אם יש לכם חברה שרוצים כאילו לעבור טסט ראשון והסרטון הזה יכול לעזור להם, כאילו, אם אתם חושבים, שתפו בכיף. לי זה יעזור, כאילו, אני לא מבין את הבעיה. אז באמת אל תלחצו אם יש לכם טיפה בעיות בשיעור לפני, זה קורה לכולם, פשוט תהיו רגועים לפני הטסט. עכשיו זה משהו שאני רוצה לדבר איתכם עליו. איך להיות רגועים לפני ובזמן הטסט. דבר ראשון, לכולם אני די בטוח שיש שיעור לפני הטסט, ככה שזה מוריד לכם את כל הלחץ, חצי שעה אחרי זה טסט, זה מטורף, כאילו זה נראה לי זה גם הציל את הטסט, כי אם לא הייתי נוהג לפני הטסט, הייתי טיפה בלחץ, בלגנים, הכל בראש מסוחר, אני לא יודע איך לנהוג פתאום. זה עוזר ממש. אם אין לכם את זה, אני חושב שלכולם יש, אבל אם אין לכם את זה, תדברו עם המורה, תסדרו את זה איכשהו. חייבים לנהוג לפני הטסט. ובזמן הטסט עצמו, לא אכפת לי, אוקיי? באמת, לא אכפת לי. אם אתם דתיים, לא דתיים, תגידו את המשפט הזה, סבבה? אור אהבת השם זורחת עליי תמיד. אני אגיד את זה עוד פעם, אור אהבת השם זורחת עליי תמיד. זה משפט שהסגולה שלו זה להרגיע אותך, שהשם תמיד איתך, דואג לך, אין לך בשביל מה לדאוג. עכשיו שאתה אומר את המשפט הזה, אור אהבת השם זורחת עליי תמיד, אין לך למה לדאוג יותר. כל הלחץ שלך, אני לפחות שמעתי את זה בטסט, בזמן הטסט, לפני הטסט, ירד לי כל הלחץ, כאילו הייתי מה זה לחוץ איתי פה, פשוט ירד לי, כל הלחץ שלי פשוט ירד. אני לא יודע איך זה קרה, אבל זה עוזר. אור אהבת השם זורחת עליי תמיד. הרבה דברים שיכולים לעזור לכם, נגיד, זה נשימות, לנשום 5 שניות מהאף, לעצור 5 שניות, ואז לשחרר מהפה. 5 שניות. לעצור 5 שניות, ככה במעגל של 5 שניות. יש את הפרק הזה מבובספוג, שאני כל שיעור נהיגה, פשוט חשבתי על זה. שבובספוג נוסע בכביש, ופשוט חושב לעצמו, פוקוס על הכביש, אין דבר מלבד הכביש. פוקוס על הכביש, אין דבר מלבד הכביש. הוא פשוט חזר על זה כל השיעור נהיגה שלו, ועבר. עד שעושה את זה שטות, וכאילו כמו תמיד הוא לא עובר. אבל פוקוס על הכביש, אין דבר מלבד הכביש. אתם לא חושבים על שום דבר אחר בראש. מה יקרה אם אני אכשל? מה יקרה עם זה? הטסטר לא אמור לעניין אתכם. אתם פשוט נוהגים. זה מה שמשנה לכם. הטסטר באמת שהוא לא אמור לעניין אתכם. אני לא חשבתי על שום דבר אחר חוץ מנהיגה נכונה. פשוט מאוד. אתם צריכים להראות לטסטר 3 דברים. ביטחון עצמי. שיש לכם ביטחון עצמי במה שאתם עושים. אוקיי, היה לי בעיה על הכביש. לא הייתי אמור לעבור. אבל בגלל שהיה לי ביטחון במה שאני עושה, אמרתי לטסטר, שמע, אני רואה שיש פה משהו שאני לא אמור לעשות, אין לי אופציה אחרת חוץ מלעבור על חוקי התנועה. מותר לי לעשות את זה? אמר לי, תעשה מה שאתה חושב. אמרתי, אוקיי. חתכתי קו רציף, שאסור לעבור את זה. חתכתי איזה רכב ונכנסתי לכיכר, כאילו זה משהו מה זה לא חוקי. אבל בגלל שהייתי בטוח בעצמי, מה שאני עושה, ולא היה לי שום אופציה אחרת. אני ידעתי שאין לי שום אופציה אחרת, חוץ ממה שאני חושב, שנכון כאילו לעשות, הוא העביר אותי. אתם צריכים להראות ביטחון עצמי. דבר שני, שאתם יודעים את חוקי התנועה. לעשות כיכרות כמו שצריך, לעצור להולכי רגל, לנסוע בנתיב הנכון, כל הדברים האלה. להראות שאתם יודעים את חוקי התנועה. ודבר שלישי והכי חשוב, בטיחות. אני כל הטסט, אוקיי, לא נראה לי עברתי את קו 30 קילומטר לשעה. אני כל הזמן נסעתי על 25, רגוע, לאט בטירוף. הוא לא יכשיל אתכם על זה שאתם נוסעים לאט. אם אתם נוסעים על 5 קילומטר לשעה, ברור, אבל כאילו, תיסעו במהירות יחסית נמוכה למה שאנשים בדרך כלל נוהגים. זה יחסוך לכם כל כך הרבה בעיות, אתם תראו יותר טוב, ולא תהיו בלחץ מנהיגה מופרזת, או דברים כאלה. אתם תראו הכל ויהיה לכם רגוע. אם אתם לא הבנתם בדיוק מה שאמרתי, תחזרו דקה אחורה, תשמעו את זה, זה מאוד מאוד חשוב הכללים האלה. ובכללי, אני מציע לכם לעבוד לפני השיעורים ולפני הטסט, כי זה באמת המון כסף. וגם אם אתם רוצים טיפה להוריד מהלחץ של ההורים שלכם על הכסף, זה מאוד ישמח אותם. אם תגידו להם, שמו, בוא נעשה חצי. מה שאני עשיתי את האמת עם ההורים שלי, אני לא שילמתי את הכסף, למרות שכאילו אני יכול, יש לי תקציב לזה. עליהם העדיפו לתת לי מוטיבציה. אנחנו נשלם עליך הכל, אבל אם אתה לא
לא עובר את הטסט הראשון, מעכשיו אתה מוציא כסף על השיעורים, אתה מוציא כסף על הטסט, אתה משלם הכל. אני הסכמתי לזה. אתם יכולים לעשות גם דילים כזה עם ההורים שלכם, לשמח אותם, לשמח גם אתכם תוך כדי, זה מאוד יעזור להם. וזהו חברים, נראה לי בסך הכל, כאילו אני לא חושב שפספסתי משהו. אם כן ויש לכם טיפה רעיונות, תרשמו לי בתגובות למטה. אני אוהב אתכם, שמברך אתכם, ויסעת השם, תצליחו לעבור טסט ראשון. תעקבו ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי!